נמרוד פורט, אתה מומחה לייעול חברות ומפעלים. בדיוק. מה שאני צריך ממך זה ייעול חברה. התמניתי למנכ״ל לפני כמה ימים, ועד שהגעתי לפה היה בלגן לא נורמלי. אני מכיר את התופעה הזאת. אחרי שנגמור לייעל את החברה ולהעיף מכאן את כל מי שלא צריך, אני רוצה אותך בתור מנהל הוצאות ורכש. אני כמנכ״ל לא יכול לפקח על כל צ'ק שנכנס, אתה תעשה את זה במקומי. אתה יודע, רק כשמביאים אחד כמוני לחברה, העובדים לא אוהבים אותו במיוחד. אתה לא תשים לב לשטויות האלה. אל תדאג, יש לי אור של פיל. מצוין. הסיבה שאני מעלה את זה, היא שבדרך כלל עובדים, בעיקר בכירים, יכולים לשים לי רגליים בכל מה שקשור לקבלת אינפורמציה. כל בעיה שיש לך אתה בא אליי, אתה כפוף ישירות לי, אני קובע מה קורה פה בחברה. אוקיי. יהיו לך כאן אויבים, בדיוק כמו לי. ינסו להפיל אותך, לשים לך רגליים. זה כן צרעות. בדיוק בשביל זה אני צריך אותך. תנקה לי את האהובות מכל החרה שיש כאן. אתה צריך אקונומיקה, תשתמש באקונומיקה, לא אכפת לי. לנקות אהובות באקונומיקה? כן. הבנתי אותך. במסדרון יושבת בחורה נחמדה, בלונדינית נמוכה, ורד, תיגש אליה, תיתן לך ניירת, תתחיל לעבוד. שיהיה לנו בהצלחה. בהחלט. היי, כן מייק, מה אתה רוצה? הרגע דיברתי עם גרשן מנהל הרכש. הוא אמר לי שפיטרת אותו. נכון. למה עשית את זה? כי אני לא מרוצה מהעבודה שלו. גרשון הוא מנהל רכש מצוין. אני קידמתי אותו, כי הוא בן אדם מבריק. אם הוא איש מבריק, לא תהיה לו בעיה למצוא עבודה בחברה אחרת. אתה לא מקשיב לי, אני אומר לך, תחזיר אותו. אתה לא תמצא מנהל רכש ברמה שלו. תתפלא. תגיד לי, אתה מפטר אותו רק בגלל שאני מיניתי אותו? מייק, יש לי כאן עורך במשרד ואתה מתפרץ. ותשתלט על עצמך. אני מתנצל. זה בסדר. מייק לינוביץ'. נמרוד פורט. נמרוד הוא מומחה לייעול. מומחה לייעול? כן. ואני רוצה שתעזור לו בכל דרך אפשרית. הקרקס שאתה ניהלת כאן נגמר. אין יותר עדפות משפחתיות או חבריות. רק ביזנס קאר. כולל גרשון. גרשון לא עובד כאן יותר כי הוא היה נאמן יותר למייק ולעידית מאשר לחברה. העדפות חבריות ומשפחתיות זה טוב לסדר פסח. אבל לא כאן, נכון? נכון מאוד. עבודה נעימה? המנכ״ל לשעבר. הספקת להבין איך המערכת פועלת כאן? כן. שתף אותי. כמו שכבר אמרתי לך, לוקח לי קצת זמן להשיג את המידע. לא כל העובדים משתפים פעולה, הם פוחדים ממני. פוחדים זה טוב. חלקם פוחדים גם ממך. תראה, הם חוששים לאבד את מקום העבודה שלהם. מבחינתם, מייק יכול היה להישאר המנכ״ל, או אפילו עידית. נמרוד, נמרוד, את כל זה אני כבר יודע, ספר לי משהו חדש. תראה, יש לך בעיית חברה עם פוטנציאל מצוין. גם היום החברה מרוויחה לא רע בכלל. לא רע זה טוב בשביל מייק, זה לא מספיק בשבילי. אני רוצה להכפיל את הרווחים, פי 3, פי 4, כמה שאפשר. אתה צריך את הכסף, אה? זה לא העסק שלך. בסדר, בסדר. תראה, אפשר להרוויח יותר על ידי קיצוץ בהוצאות. כמו למשל? כמו למשל, אתם יושבים על שטח גדול מדי. אני לא משלם שכירות, המשרדים שייכים לאופן. נכון, אבל אם תפנה כמה משרדים, תוכל להזכיר אותם. אוקיי, אני אעשה את זה, מה עוד? צריך לפטר הרבה עובדים, חלקם ותיקים. זה לא יהיה נעים. נעים מת. מול הייתי בלוויה שלו. הלאה. אני עובד על הרשימה עכשיו. תן לי עוד כמה ימים. עושים לך בעיות הבא ישר אליי. אל תדע. תפקיד שלך זה לעשות אותי מרוצה. אוקיי. ספר לי קצת על עצמך. אני מנקה אהובות באקונומיקה. מה אתה רוצה לדעת? אני משלם לך יותר משכר מינימום. בעבר גם הרווחת לא רע. נכון. ובכל זאת אתה מגיע לעבודה כל בוקר עם מכונית ששווה יותר מהמשכורת השנתית שלך. יש לך בעיה עם זה? ממש לא. יש לך הורים עשירים? לא. אז מאיפה הבוכתות? יש לי כל מיני עסקים מהצד. מה אתה מתחמק? זה סודי. בוא נאמר שאת העסקים שלי אני עושה בזמני הפנוי, וזה לא פוגע בעבודה שלי בחברה. תרגע, תעשה כמה עסקים שאתה רוצה. מי יודע, אולי יום אחד נעשה עסקים יחד. אולי? אולי. וואו, סליחה. אני מצטערת, אני פשוט מאופסת, אני לא פה. נו, זו תכונה טובה. מה, לאופס ולהתעכב באנשים? לא, אבל שהראש שלך יכול להיות בכמה מקומות. כן, זו גם יכולה להיות תכונה מאוד רעה. אני נמרוד. אני שרון. נמרוד. נמרוד. את עובדת פה? כן, אני שרון לינוביץ', הבת של עידית לינוביץ'. אה, את שרון, הבת של עידית. אוקיי. אמא שלך פותחת משרד פרסום. כן. אז אני עוזרת לה, ואני אחר כך אעבוד אצלה בחברה. את אחרי צבא? לא, סיימתי תיכון. אני עובדת פה עד הגיוס. בחורה חרוצה. לא כל כך חרוצה, היא מוותרת לי על שעה פה, שעה שם.
משרה חלקית. אך לא בוסית יש לך. לא, אני פשוט יודעת שאם תעשה לי פה צרות, אני אעשה לגלון בבית. נכון. אז מה אתה עושה פה? אני? אני חדש פה. אני, איך אומרים, האיש הרע. האיש הרע? האיש הרע, כן. גיא הביא אותי הנה כדי לייעל. לייעל? לייעל. לחסוך בהוצאות, לפטר את מי שמיותר. בקיצור, הוא נתן לי אקדח טעון ורישיון להשתמש בו כרצוני. שרף קשוח. שרף קשוח. תראה, אני לא נהנה מזה, אבל שלא כולם אוהבים אותי פה. טוב, אפשר להבין אותם. נכון. טוב, אז אני אחזור לעבודה. שיהיה לך יום טוב. גם לך, שריף. שריף. ביי. היי. היי. צריכה את העזרה שלי? כן, תיכנס. אתה מבין במחשבים. קצת, למה? אמא שלי ביקשה שאני ממחשב לה את כל העסק. דווקא את? דווקא אני, למה לא? נראה לי מוזר, אמרת שאת לא מבינה במחשבים. דווקא לך נותנים לעשות את זה. אמא שלי רוצה לחשל אותי. היא נותנת לי כל מיני משימות, ורוצה לראות איך אני אעמוד בהן. ובחוקים של המשימה הזאת, מותר לך לבקש עזרה מאחרים? ממי שאני רוצה. בקיצור, אמא שלך עושה לך טסט בניהול וארגון. איך שתקרא לזה. טוב, מה רצית לדעת על מחשבים? אני צריכה שכל המשרדים יהיו מחוברים למחשב אחד? רשת מחשבים. רשת מחשבים. אוקיי. בכל אופן דיברתי עם כמה גורמים. עכשיו, כל אחד נתן לי הצעה אחרת לחלוטין. יש לי הרגשה שהם חושבים שמדובר באיזו פריירית קטנה שלא מבינה כלום. ואיזה מערכת הפעלה את רוצה? מערכת הפעלה. היברו. טוב, הבנתי. בואי, הולכים לעשות סיבוב קטן. איפה? יש לי חבר שיש לו חברת מחשבים, הוא ידע בדיוק מה צריכה. אפשר לסמוך עליו? חבר שלי מהצבא, בחיים לא יסדר אותי. חוץ מזה הוא גאון במחשבים. אוקיי. יש לך מכונית? כן. טסט שישי, אבל לא נורא, בוא. טאדם! מה זה? מערכת מחשבים, המילה האחרונה בתחום. מאיפה? מסתולי מחשבים. לדעתי את מאוד אחראית. את יודעת לשאול שאלות נכונות. לא מתביישת להתייעץ. הלוואי על הרבה מנכ"לים תכונות כאלה. תודה רבה לך. בבקשה. לא הייתי עושה את זה בלעדיך. תדעי לך שאני גאה בך. למה? כי זה מגיע לך. אתה מוכן להיות יותר ספציפי? כן, אני אהיה. את הרי ילדת שמנת, נכון? את ילדת שמנת. מה שרצית תמיד קיבלת. ופתאום הגעת הנה, ואת צריכה לעבוד, ואת משתלבת בצורה מדהימה. תודה רבה לך. לא צריך להגזים, אבל... אני לא מגזים, אבל באמת, את מתנהגת כאילו נולדת לעסקים. כן, את האמת שגם אני מפתיעה את עצמי. אבל לא שכחתי. מה לא שכחת? הכל בזכותך, אתה יודע, כולם חושבים פה שאני מבינה כל כך גדולה, ובעצם אני לא מבינה כלום, ואתה אומר לי מה לעשות. תודה. אני תמיד שמח לעזור לך. כן, באמת, מאוד כיף להיות איתך. גם לי איתך. תגידי, ביקר אותך איזה בחור קודם. כן, דניאל. דניאל. הוא החבר שלך? אתה מתכוון חבר-חבר? אני מתכוון חבר-חבר, כן. לא, הוא ילד הכי טוב שלי. הבנתי. יש לו בעיות עם הצבא, לא רוצים לגייס אותו. מה, למה? בעיות רפואיות. הצבא זה עסק קשוח. אמרת שאת תכף הולכת? עפה מפה. אז אפשר להציע לך טרמפ? לא, תודה. תומר בא לקחת אותי. תומר? מי זה תומר? תומר, חבר שלי. חבר שלך. מה, נסברת לך? לא. שלום. בדיוק דיברנו עליך. איזה טירוף מקרים. תכיר, זה נמרוד. נמרוד, תומר. נמרוד גם לי. זה יותר מהחבר שלי, זה נמרוד שסיפרתי לך. כן. אני הולכת לקחת את התיק. נמרוד, שרון סיפרה לי עליך הרבה, אמרה איך אתה מציל אותה בעבודה. אני משתדל. כל הכבוד, יופי. מה אתה עושה? אני סטודנט לרפואה. אוקיי, אנחנו הולכים. להתראות לך? Nice to meet you. ביי, להתראות.